שוברים שתיקה במכתב לרמטכ"ל, אוהד חמו, אתה מצטרף אלינו, גם בארגון ראו אמש את העדות של החייל היורה בחקירה שהביא כאן במהדורה גיא פלג, עדות שבה החייל מדבר על היחסים הקרובים שלו עם מתנחלי חברון, כולל ברוך מרזל. נכון מאוד דני, ארגון שנמצא במגננה בתקופה האחרונה והיום יוצא למעין אופנסיבה, מעין מתקפה. תשמע, היחסים בין שוברים שתיקה לבין צהל הם לא רומן גדול, אבל הערב אנחנו אכן מפרסמים לראשונה שהארגון שולח מכתב היום לרמטכ"ל אייזנקוט ובו דרישה ברורה לחקור את הקשרים ההדוקים מאוד לכאורה בין המתנחלים של חברון וביניהם גם הקיצוניים לבין חיילי צהל, כמובן שזה קורה על רקע המעורבות של אותם מתנחלים באירוע, בהתנהלות האירוע של הירי בחברון. מתבססים על שני דברים, גם על אותם פרוטוקולים שאתה מזכיר שפורסמו אתמול לראשונה, וגם כמובן בהתבסס על אותן תמונות שראינו באירוע, ובהן נראה בין היתר ברוך מרזל ויחד עם אנשי היישוב היהודי בחברון, יחד עם החיילים. בין היתר הם כותבים במכתב דני, ממאות העדויות שאספנו עולה כי יחסים ושיתופי פעולה בין חיילי צהל למתנחלים מתפרסים על פני קשת רכת רחבה של תחומים. יחידות צבאיות רבות מוצבות סמוך להתנחלויות ואף בתוכן. אירוח קבוע של חיילים בבתי המתנחלים, שילובם של המתנחלים בפעילות מבצעית מובהקת כמי שמנחים את החיילים, דברים קשים, והקצינים בשטח, אגב כמובן עם קריצה לאירוע בחברון, ואף שיתופם בתהליכי קבלת החלטות מבצעיות. ייתכן שבסביבתו של החייל יראו בעדות הזאת סוג של חבל הצלה דני, משום שיש כאן תיאור לכאורה של הסביבה שבה הוא פעל, ואולי לכאורה גם מושפע ממנה. אוהד, תודה רבה לך. תודה.